זכות גדול, רבי יעקב, לבוא לפה, ללוס אנג'לס, ולבקש אותך לספר לקהילה שלי, קהילת וזאת הברכה, על הפעילות של פינטו סנטר כאן בלוס אנג'לס, פעילות שהתחילה בשנת 84, כמו שאני זוכר, פעילות שהתרחבה גם לארץ ישראל בתקופת נתיבי חיים משה פינטו, שם היינו שותפים לכל העשייה הגדולה שלכם שם, ולאחרונה, בית המדרש השם אמא, עליה שלום, בית מזל, שאני בעיניים רואה את כל מה שקורה פה, תפילות, שיעורי תורה, לימוד דף יומי, לימוד גמרא, יש פה דברים גדולים. ראיתי גם כן שהקדשתם חדר לרבי נחמן מברסלב, ככה שהחבר'ה של ברסלב יכולים גם לבוא, וזה דבר גדול. כשאני רוצה לתאר במחשבה, מה זה פינטו סנטר? אז אני נכנס לתוך ספר תהילים, פרק פ"ט, משכיל לאיתן האזרחי, חסדי השם עולם, אשר לדור ודור, הודיע אמונתך בפי, כי אמרתי עולם חסד ייבנה, שמיים, תכין אמונתך בהם. החסדים של פינטו סנטר לאורך השנים, זה מסורת ידועה בכל רחבי העולם, ואני יכול להעיד בעדות אישית שלי, שהייתי שותף באותם נתיבי חיים, וראיתי כמה הקהילה שלכם ממש עשה דברים גדולים בעצם, וגם פה, באמריקה. אז תודה רבה. רבי דניאל, אחי היקר, קודם כל אני שמח מאוד שהגעת לפה, ללוס אנג'לס, אחרי שנים רבות, בפרט כל המצב הזה של הנגיף שתקף אותנו בשנתיים וחצי האחרונות, שהשיחות שלנו זה היה רק דרך הטלפון וזהו. עכשיו שאתה הגעת לפה ואתה חוזר לימים הראשונים, לימים שההתחלה של הפעילות של פינטו סנטר התחילה, אני תמיד מגדיר, לוס אנג'לס היא עיר גדולה מאוד, שהיא נמצאת בתוך קליפורניה, אבל פינטו סנטר זה כמו תמונה שלוקחים של לוס אנג'לס, ובתוך התמונה יש את פינטו סנטר. פשוט, זה חלק מהתמונה של לוס אנג'לס. ופה מה שברוך השם יודעים ומכירים, עברו מפה מאות רבות, אלפים גם, אפשר להגיד, גם שחזרו בתשובה, גם שזכו לעלות לארץ הקודש, התחזקו, וברוך השם גם נפתחו הרבה בתי כנסת. טוב, אי אפשר להגיד שאני יכול להיות מתאים לכל העולם כל הזמן, אז אנשים התחברו לברסלב, הוא התחברו לרב ליטאי, הוא התחברו לרב חסידי, או ספרדי, או אשכנזי, או כל אחד שרצה לחזור למקורות שלו, או אפילו רב עם מישהו והחליט לעזור. נפתחו הרבה בתי כנסת, וברוך השם אני יכול להגיד שבאיזשהו מקום יש זכות גדולה לפינטו סנטר, שהיום פיקו, כאשר אני זוכר, הגעתי לפה, פיקו זה היה, וממש אפשר להגיד, זה היה מדבר רוחני, זה היה פשוט, והיום ברוך השם פיקו זה מכון מרכזי של בתי כנסת, סופרים, ברוך השם, מרגישים פה בשבת ממש, ובימים טובים שאנחנו מארחים בירושלים, עדיף להיות בירושלים, אבל לבינתיים, לעת עתה, אנחנו פה מנסים ומשתדלים לעשות את הפעילות שצריכים לעשות. סוג של מגדלור רוחני שמשפיע לטובה על עם ישראל. וברוך השם, ראיתי את הילדים של אותו זמן, של הקמת פינטו סנטר, הם היום בוגרים, חלק מהקהילה, וברוך השם, רואים את זה, דור חדש שצמח. נשואים, עם ילדים. אנחנו רואים פה מסורת, ברוך השם. כבר דור שלישי, דור רביעי כבר מתחיל להתקיים. אני רוצה באמת לשאול על העניין של הנהגת קהילה בתקופת המגפה, עם כל הסגר, שגם פה מן הסתם, ועם כל המגבלות, ועם כל האיסורים, ועם כל הבידודים למיניהם, וההתדבקויות. איך כמנהיג הקהילה התמודדתם, רבי יעקב, עם כל האחריות הכבדה הזאת של לנהל חגים, תפילות, בגולה הזאת, לא ארץ ישראל, זה אמריקה. קודם כל אפשר להגיד
הנגיף הזה שהוא בא לעולם, הוא לא תקף מקום ספציפי, הוא תקף את כל העולם. פה זה היה נגיף עולמי. אז אי אפשר להגיד שההתמודדות שלנו היא הייתה רק שלנו, זו הייתה התמודדות כלל עולמית. נכון שהם יורדים לפרט, אני זוכר, אני הייתי ממש בין הראשונים, עוד לפני שהיו את המטושים האלה שעושים את הבדיקות, עוד לפני פורים, שאותה שנה שזה התחיל, אני בעצמי קיבלתי את זה מאוד מאוד חזק, ובאותו זמן גם עשו פה סגר וחמש, כמעט לחודש וחצי הייתי מאוד מאוד חולה, אבל ברוך השם, מחסדי השם, הקדוש ברוך הוא עזר והבריא אותי. אבל מעבר, שמאחר ופה היו סגרים, כמו שהיה בארץ ישראל וכמו שהיה בכל מקום, לא היה גם תרופות, לא היו את המטושים, לא היה, אף אחד לא ידע למעשה בהתחלה איך להתמודד עם הנגיף הזה. אז כמובן שיש לנו את הקטורת, אז אמרנו לאנשים ללמוד את הקטורת. כל העניין של הסוד של הקטורת זה לבטל מגפות. בכלל שפה כל המקומות, כל הבתי כנסת היו צריכים להיות סגורים קרוב ל-14 שבועות, ממש 14 שבועות, היה הכל סגור. שיתוק רוחני. כן, היה ממש שיתוק רוחני. אני, לפי דעתי, מה שאני חושב, שכל העניין הזה של הנגיף הזה, זה פשוט מאוד מלחמה ביצר הרע, זאת מלחמה רוחנית. פשוט מאוד מלחמה רוחנית, ואנחנו רואים איך שהנגיף הזה הוא פגע בעולם התורה, הוא פגע בהרבה אנשים שהיה להם את ההרגלים, לדוגמה, לבוא לבית הכנסת, לבוא לשיעורים. ואז פתאום אנחנו רואים את עצמנו מתמודדים אחרי שפתחנו את הבית כנסת, שקיבלנו אישורים לפתוח את הבתי כנסת, קודם כל קיבלנו אישורים לעשות מנייני חצרות, אז עשינו כל מיני מנייני חצרות, אז כמה חודשים התפללו אצלי בבית, בחצר, שזה... טוב, אנשים הגיעו, אבל כשקיבלנו כבר את האישורים לפתוח את הבית כנסת ונתנו 25% שאפשר לאכלס, וכמובן אנחנו עשינו כל מה שצריך לעשות, וגם ה-25% האלה לא היו מגיעים. ואז אני רואה שבאמת יש פה בעיה. היינו 3 מניינים כל בוקר, פתאום אנחנו רואים שבקושי להקים מניין אחד זה היה בלתי אפשרי. מקום ששוקק תורה, פתאום בקושי קשה להשיג מניין, אפילו מניין אחד. מנחה וערבית גם, פתאום אני רואה שהכל נהיה קשה. ואז אני רואה שזה באמת למעשה, זה מלחמה רוחנית. וכל מי שאני מתקשר אליו, לקחתי את הטלפון, התחלתי להתקשר לאנשים, אחד אחד, מה קורה? או אני מפחד, אני מפחד, אני לא רוצה, אני מפחד, אני מפחד. באיזשהו מקום אני התחלתי להגיד, ממה אתה מפחד? אתה מפחד ממה? מהנגיף שהוא מתקוף אותך? או אתה מפחד, או אתה לא מפחד מהיצר הרע הזה שעכשיו הוא ייקח ממך את כל הצד הרוחני שבך, ואתה צריך לחשוב, ברגע שאתה, הצד הרוחני שבך, ילך, אז מה יישאר לאישה שלך ומה יישאר לילדים שלך? אתה פשוט מאוד חס ושלום מביא שואה רוחנית. יש שואה רוחנית, ואתה מגדיל אותה ומוסיף אותה. אני סמוך ובטוח שכל העניין הזה של הנגיף זה ניסיון גדול שהקדוש ברוך הוא הביא את כל עם ישראל, את כל העולם, לראות ולראות באמת כמה אנחנו בקים בקדוש ברוך הוא, וכמה באמת יש לנו אמונה שהכל מגיע מאיתו יתברך. כי אם לא כן, אז מה יש לנו באמת? אין לנו במה לתפוס. זה רק האמונה. אבל ברוך השם,
השתדלנו והשתדלנו והשתדלנו, וברוך השם, המניינים התחילו לחזור לאט לאט, והלימוד התחיל לחזור לאט לאט, והספקנו לגמור מסכתות, ברוך השם, באותה תקופה גם הייתי מעביר להם את השיעור דרך הטלפון, כדי לא לבטל תורה. לא לבטל תורה, אז המשכנו את השיעורים דרך הטלפון. דרך הטלפון גמרנו שתי מסכתות, שזה לא דבר פשוט. בארץ יש מנייני טלפון, שחרית, מנחה ערבית. כן. דרך הטלפון, שידור. אז זהו, אבל פה זה היה, מבחינתי אני רואה שזה היה ממש נגיף יותר רוחני, יותר רוחני, ועזוב, ענייני פוליטיקה, אבל זה היה נגיף רוחני. רבי יעקב, האמא היקרה שלנו, מעט ממנו, הרבנית מזל מדלן פינטו. אנחנו מקרוב יודעים את הקשר המיוחד שלכם, אמא. וכשהקמתם את בית מזל, וסיפרתם לי על ההצלחה של בית מזל, על החיבוק של הקהילה את בית מזל, שזה דבר לא פשוט, חשבתי לרגע, מתי יבוא היום שאני אזכה להיות באותו בית מזל ולהתפרש? אז ביום שנחתתי פה, ביום ראשון, בשדה התעופה, זה היה בכיוון 6-10 נחיתה, בכיוון 7:30, בית מזל, פינטו סנטר, התרחשות, לראות את הקהילה ולראות את המקום האחר הזה שהוא ממש אבן שואבת את הקהילה. אני רואה שם אנשים ממש שמחים, מרופים. ודאי שזה עושה נחת גדול לאמא, אבל בואי ניקח אותך לימים שבהם אתם מתכננים את בית מזל. עד כמה אמא עזרה לך להקים את בית מזל? הרי זה לא דבר פשוט. יש פה מחשבה, יש פה הוצאה, זה לשבור קירות מן הסתם, זה לעשות שיפוץ, כל העניינים האלה. עד כמה אמא עזרה לכם להקים את בית מזל? ואני יודע קצת מאחורי הקלעים דברים, אבל אני באמת רוצה לשמוע ממקור ראשון. האם אמא, בואי נשאל את זה אחרת, האם אמא עזרה לעצמה להקים את בית מזל? היא בחרה במקום הזה. אמא עליה שלום, קודם כל היא הייתה, אמא ואבא עליהם השלום היו מוליכים לנו את הדרך, הם היו אור לעיניים שלנו, אור לדרך שלנו. כל צעד וכל מעשה שעשינו ושאנחנו עושים היום, זה בוודאי ובוודאי לזכות שלהם. הם הטביעו בנו את אהבת התורה, הם הטביעו בנו את אהבת החסד, אהבת הזולת, רק לעזור ולעזור. יש לך או אין לך, זה לא משנה, תעזור. לפעמים אנשים חושבים שכדי לעזור צריך לתת, לתת, לתת כסף, זה לא נכון. צריך לפעמים לשמוע. והדבר הגדול שהיה אצל אמא זה היה לשבת ולהקשיב. כשהיא לא יכלה לעזור, אז היא ישבה והקשיבה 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 והקשיבה. ובסופו של דבר תמיד היא עשתה את ההשתדלות לעזור ולסייע. אבל כשאמא נפטרה עליה שלום, אני מיד אמרתי, הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה להנציח בית מדרש, שזה יהיה על שמה. מאוד מעניין שפינטו סנטר בשלט בחוץ זה על שם רבי חיים פינטו. כן. מאוד מעניין. כן, אפשר להגיד שאבא הוא קיים, אבא זה אבא. אבא הוא הכתר. כשזה מגיע למצב שבו אתה צריך לקבל החלטה, אתה הולך לבית מזל. כן. אבא מבחינתי, מבחינת הוא הכתר של כל המשפחה. כן. אבל אני תמיד אמרתי, ואני חושב שאני הראשון במשפחה שאמרתי. לזה אני אגיד. ואחרי זה גם רבי חיים הוסיף את הדברים, אחינו היקר, שהקדוש ברוך הוא ישמור. תגיד שהייתם חלוץ בעיני. שבדעת השם זה יום ההולדת שלו מחר, בעזרת השם. מאחל לו מזל טוב, י"ד בניסן. יזכה אותו עד 120, שיהיה לו בריאות איתנה. אמן. וגם הוא, בסופו של דבר, הוא אמר את הדברים. אני תמיד אמרתי, משפחת פינטו, ברוך השם, היא קיימת, והשולשלת אדירה ממשפחת גאון ועד הראשונים ועד דוד המלך עליו השלום. המשפחה שלנו, זה היסטוריה ענפה, פשוט מאוד היסטוריה ענפה, שאם אנחנו רואים את היוחסין של משפחת פינטו, זה דבר אדיר, זה לא דבר פשוט.
אבל באיזשהו מקום אפשר להגיד שהשם הגדול הזה של משפחת פינטו, הוא היה, ואני תמיד אמרתי את זה, במסירות נפש שהייתה לאימא, שאנחנו נמשיך בלימוד התורה ונמשיך בעמוד התורה, זה היה הכוח המניע, זה היה אימא. זה פשוט מאוד הייתה אימא. אבא היה נגרר אחרי אימא. אבא בעבודת השם. כן, הוא היה נגרר, הוא היה כל כך עסוק, כל כולו היה יושב. עבודת השם. 40 שנה לא יצא מהבית, 40 שנה ישב על אותו כיסא, לא זז מאותו כיסא, והיה רק עוסק בתורה. אבל מי שהיה המנוע שדוחף, ותשמע, באותם הימים האליאנס הגיעה למרוקו, וכשאימא שולחת את הילדים שלה לישיבות, אימא מספרת לי את זה, וכתבתי את זה גם בספר, והיא מספרת לי את זה כל הזמן, את החוזרת שכולם היו באים וצחקות עליה, ואומרים לה, מה את שולחת את הילדים שלך לישיבות? את לא תראי אותם. אז כשהיא לקחה את רבי חיים ואת רבי דוד, היא לקחה אותם ברכבות, לקחה אותם במטוסים, באוניות, והייתה בהיריון באותה תקופה איתי, וזה לא היה מסע של יום או יומיים או שעות, זה היה מסע של חודשים, והמסע של קזבלנקה, טנג'יר, טנג'יר, אונייה לספרד, מספרד לפריז, זה מסע אדיר לאישה בהיריון, ובבחינתה זה היה יהרג ואל יעבור. וכשכל השכנות וכל האנשים מסביב היו צחקות עליה, עכשיו צריך ללכת ללמוד להיות רופא, להיות עורך דין ולהיות בעל מקצוע, נגמר הימים האלה שצריך לשבת וללמוד תורה. ואימא הייתה צריכה פשוט מאוד להילחם נגד כל הסחף הזה שהיה באותם הימים. אני אמרתי את זה בשלושים של אימא עליה שלום, שאימא מספרת, וגם רבי חיים אחינו סיפר שהיום שאימא הכינה את רבי חיים ואת רבי דוד לצאת לישיבה, ואז רבי דוד או רבי חיים התחילו לפקוט מזוודות ככה, והם, אבא עומד בדלת, ורבי חיים או רבי דוד, כאילו עכשיו מסתכלים על אבא, אבא, תציל אותנו, תראה אמא פה לוקחת אותנו. אז אמא עזרה את הכוחות שלה. עכשיו אם היא הייתה רואה בפנים של אבא שפתאום התחיל להזיל דמעה, אם אתה פתאום מגיע לאיזושהי רחמנות, הרחמנות הזאת היא, כרחם אב על בנים, הרחמנות הזאת היא הייתה קוטעת, ואולי משפחת פינטו הייתה נקטעת. אבל אמא היא עזרה כוח, וזה הדבר המניע מהכל, וכשאני חושב על הדבר הזה, אני חושב שהזכויות של אמא הן זכויות אדירות, שבאותו רגע היא הסתכלה על רבי חיים ועל רבי דוד, ואמרה להם, תשמעו, אני אגיד לכם, אפילו שאימא שלכם ואבא שלכם ימותו, אבל אתם תלכו לישיבה. אין מצב. אתם לא נשארים פה. אתם הולכים לישיבה. ככה אמר להם את זה בערבית. ימותו, יתמותו, אומוקו, אובוק. ככה אמר להם, שימותו האימא שלכם ואבא שלכם, אבל אתם הולכים לישיבה, לא יעזור. באיזשהו מקום, אתה רואה איפה, זה אכזריות. אבל כשאנחנו מגלגלים את ה... את כל המעשה הזה למעשה פה, אתה רואה רחמנות גדולה, רחמנות גדולה, כי אם לא כן, אני חושב שמשפחת פינטו זה היה היסטוריה. אז אני אמרתי, אבא הוא הכתר, נכון? הבית כנסת, הבית מדרש, הוא על שם... רבי חיים פינטו. רבי חיים פינטו, כן. פינטו סנטר על שם רבי חיים שם פינטו. שם התחיל ב-84, כן. זה השם. אבל, לא, אבא עליו השלום, הוא, הזכויות שלו הן אדירות וגדולות. מלווה אתכם. מלווה אותנו כל רגע וכל שעה, ובוודאי ובוודאי הצדקות שלו והחסד שלו ואיך שהוא היה עובד את השם בענווה. אבל אימא היא הייתה המנוע. ואנחנו יודעים מה שהעולם אומר, אחרי איש מצליח יש עומדת אישה גדולה ענקית מאחוריו, וזה מה שהיה בדיוק.
היא עזרה להקים את בית מזל, אני שוב פעם חוזר. כן, היא עזרה, היא עזרה, היא עזרה מאוד, והיא עוזרת גם, לא רק עזרה. אני אספר סיפור שאני ראיתי. היה פה עניין של ניקיון שטיחים, הכנה לפסח. כן, כן, נכון. והנה, משום מקום, אותו אחד שהחזיר את השטיחים, כמובן נקיים, ומביא שטיח גדול, מתנה לבית מזל. כן, כן. אנחנו רואים שהיא חלק מהעניין, אז זה יפה. העניין של השקפה, אמונה, בא לידי ביטוי בספר זהות. אני זוכר את הימים שעבדתם על זהות והוצאתם, וברוך השם זכיתם גם להוציא את הסיפור המשפחתי שלנו, ואלה שנות, כל סיפורו של אבא. שנות משה. שנות משה, וגם כן את מעגלי יעקב. אני תמיד זוכר את האמונה, השקפה, המחשבה, בדרשות שלכם כאן בפינטו סנטר. אני זוכר גם את אבנר בן זקן, פרופסור, הוגה דעה, היסטוריון, מבין גדול, ואני זוכר את השיחות שלכם ואת הידיעות שלכם בכל ענייני ההיסטוריה של המזרח התיכון ואת הסיבוב. ואני רוצה ככה לקחת אותך לספר זהות ולשאול רבי יעקב, למי הספר מיועד? לעצמי. יפה. הוא מיועד לעצמי. אני כתבתי את זה לעצמי, למצוא את הזהות שלי קודם כל. וואו. באדם צריך למצוא את הזהות שלו. ברגע שבאדם מוצא את הזהות שלו, הוא יכול להתקדם הלאה. באדם צריך להכיר את עצמו. באדם לא צריך להיות קופי של אף אחד. באדם לא צריך להעתיק. תהיה אותנטי. תהיה אותנטי, תהיה אתה מה שאתה. תהיה אתה מה שאתה, אל תשתנה. אני יכול לשים ככה את הקפוצ'ון שלי. ועדיין להיות צדיק. והכל בסדר. לא, ועדיין להיות צדיק. ועדיין להיות צדיק ולהיות ירא שמיים, כמו ש... רבי דניאל, אני רוצה להגיד לך שאני אישית כל כך גאה בך. אנחנו באנו לסוכח איתך ויעקב. לא, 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 אתה פה, עזוב, אתה פה בלוס אנג'לס, אתה סוגר קודם כל מעגל, זה דבר ראשון. דבר שני, כל הפעילות שלך, של אהבת הצדיקים, אנשים לא מבינים מה זה אהבת הצדיקים, לרוץ ולהשתתח על קברי הצדיקים יום ולילה, יום ולילה. אתה שומע אדם חולה ואתה נוסע ממקום למקום בלילות. הרי רק אגב, אתה עובד, יש לך עבודה. ואני רואה אותך מודיע לי מודעות בשתיים, בשלוש בבוקר. אני פה בצדיק הזה, אני פה ואני בחברון, באברהם, יצחק ויעקב, רות המואביה. ואני אומר לך, רק רגע, מתי אתה... רבי יעקב, אני הולך לישון שעתיים, אבל הייתי חייב לטוס לחברון, להתפלל על קברי האבות בשביל איזו אישה שחולה, או איזה איש שחולה, או איזו ילדה שחולה. והיו ניסים ונפלאות, כמו הילדה הזאת שטבעה. אגב, רבי יעקב, רק רגע, רק רגע. קיבלתי היום תקים, בבקשה. רק רגע, אני רוצה להזכיר שהילדה שטבעה... בלי שמות. כן, ודאי. שלא נתנו, לא יודע אם נתנו סיכונים או לא, אבל אתה רצת לחברון וצעקת והפעלת את האבות הקדושים, ומה קרה? מה קרה? התעוררה וחזרה לחיים בריאים ושלמים. זה כוח האמונה, וזה... זה נקרא זיכוי, זה נקרא זיכוי הרבים אמיתי. זה לא הכובע, הכובע לא אומר שום, הכובע והג'קט והפאות והזקן זה גם יכול להיות תחפושת. זה יכול להיות תחפושת לכל השנה. יש לסיפור הפורסם רבי עידן, מה שהיא הייתה מספרת לנו. רבי עידן בכלל שהוא לא החליף את הבגדים שלו, הוא היה אדם פשוט, פשוט מאוד. אבל עוד הפעם, מה שעושה את האדם זה כמובן, הליבוש, טוב, נכון, זה מדהים, זה מדהים, רב, זה מדהים. אבל זה לא אומר שזה עושה את האדם להיות צדיק, או עושה את האדם להיות קדוש. אתה יכול להיות גם ידען גדול בתורה, אבל זה לא עושה אותך גדול. זה עושה אותך קטן אם אתה לא מתפלל שחרית מנחה ערבית ולא עובד את השם. תראה, אני אגיד לך, פעם אחת הגיע אליי לפה איזה בן אדם, שהוא מגדיר את עצמו בתור פרופסור לתלמוד, ומדברים, הוא מכיר את כל התלמוד בעל פה מכל כיוון. פרופסור! אני אומר לו, נו יפה, כל הכבוד, פרופסור לתלמוד מכיר את כל הראשונים, האחרונים, את הש"ס מכל כיוון. ואז אני מדבר איתו על נושאים של שמירת שבת וכו' וכו'. הוא אומר לי, לא, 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 אני לא שומר שבת, אני...
אני גם מעשן בשבת ואני נוהג בשבת. אמרתי לו, איך זה מסתדר? הוא אומר לי, פשוט. מה זה איך זה מסתדר? זה פשוט מאוד. זה מקצוע. הוא אומר לי, זה מקצוע, אני פרופסור. חייב לדעת שהתורה הקדושה היא לא מקצוע. התורה הקדושה זה חלק מהחיים שלנו. אם אנחנו לא לוקחים את הקדוש ברוך הוא ומשלבים אותו איתנו בחיים, כמו הרבה אנשים חושבים, אוקיי, איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? אנשים שואלים, נו, איפה הוא נמצא? איפה? אני אומר פשוט, הוא נמצא איפה שתשים אותו. אם אתה תשים אותו שותף איתך בחיים שלך, הוא יהיה משולב איתך בחיים, אז הוא פה, הוא איתך בכל רגע, בכל מקום הוא נמצא איתך. אתה יכול לקחת את הקדוש ברוך הוא ולשים אותו מחוץ לחיים שלך, ואז הוא לא קיים באמת. אין אלוקים. מתי אין אלוקים? כשאתה הוצאת אותו מהחיים שלך. אבל כל זמן שהוא נמצא בתוך החיים שלך ואתה עובד אותו, אז הקדוש ברוך הוא נמצא, כן, ודאי. רבי יעקב, יש את הספר על מועדים, מעגלי יעקב. אני יכול לספר ככה שבכל פעם שמגיע חג אני מחפש לראות אם יש איזשהו מקור במעגלי יעקב, כי זה ממש מחזק. וכמו שאנחנו יודעים, עניין הפסח אצלכם הוא מהותי. אני גם רואה אתכם בטרחה שלכם, אם זה בבית, אם זה בבית המדרש, איך אתם מקיפים את כל הנושא של פסח, היערכות לפסח, ואתם נולדתם בפרשת שירה. פרשת שירה. ואם ככה יש קשר גדול לעניין יציאת מצרים. אז יש לנו את הרב חיים, שברוך השם, מחר יש לו את יום הולדת שלו, שבעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ייתן לו ברפואה איתנה ובריאות, אמן, אמן ואמן. לרבנית גם. לרבנית זרי, ודאי. ויש לנו גם את העניין של פרשת שירה. אז אני אשמח ככה, אם תהיה איזושהי התייחסות לפסח תשפ"ב בעיניים של לכם, רבי יעקב. איך אתם רואים את פסח תשפ"ב, אם זה בארץ ישראל, אם זה כאן בקהילה בפינטו, אם זה בכלל בכל העולם היהודי, פריז, לונדון, ניו יורק? קודם כל, באופן כללי, אנחנו יודעים מה שרבותינו הקדושים אמרו, בניסן נגאלו ובניסן נגאל. אז אנחנו צופים בעד השם שאנחנו נגאל כמו שנגאלנו, נגאל. יש הרבה אנשים שהיום קולים שהם הגואל. ואנחנו יודעים שאף על פי שהתמאמה, אם כל זה החכה לו, אנחנו לא יודעים מי, אנחנו חכים. אתה מדבר על ג'רוזלם סינדרום. שמעתי על התופעה הזאת. כן, יש תופעה, יש תופעה שהרבה אנשים הם חושבים שהם... ובניסן, כולם כבר מתחילים... הרבה אנשים חושבים שהם מלך המשיח והם עושים תיקון לעולם. תיקון עולם. תיקון לזה תיקון עולם, אבל תדע לך שהמושג הזה תיקון עולם הוא לא תיקון, זה לא מושג יהודי בכלל. תיקון עולם זה מושג נוצרי. זה לא מושג יהודי בכלל. יש הרבה רבנים שמאמצים מעניין של תיקון עולם. הם יכולים לאמץ, אבל זה לא דבר שהוא קיים בכלל ביהדות. עכשיו, בעניין של פסח, אנחנו יודעים שבפסח נגאלו אבותינו הקדושים, ובפסח אנחנו גם עתידים להיגאל, יהיה רצון שזה יהיה הפסח שאנחנו נגאל. אבל אנחנו גם יודעים, יש קדם לעניין של הגאולה. ומה קדם לעניין של גאולה? כמו שרבותינו הקדושים אומרים, בזכות נשים צדקניות נגאלו בני ישראל ממצרים. נשים צדקניות. בואו עכשיו נפנה לכל הנשים, כל הנשים הצדקניות. איך לא? איך לא נגאלנו בזכותם? אני רואה כל אישה, איך היא טורחת, עומלת. אני מקבל עשרות טלפונים ביום, אני כבר לא יכול לענות לטלפונים. ושואלים אותי שאלות. אבל הרב, אני עשיתי את הניקיון הזה, עשיתי את זה, אני אומר... כל הכבוד, אשריכם ישראל. אני כבר אין לי מילים, ועוד. אני נכנס לבית, אני רואה. תדעו לכם, אני אומר ככה, אתם יודעים מתי אתם תדעו שגמרתם את העבודות של פסח? זה כשתגידו, מה נשתנה, לילה, זה. עד לפני כן, אני כל רגע רואה, אני כל פעם שאני נכנס, אני רואה את הרבנית, אני רואה את... מרימה וזיזה. אני אומר, מה ריבונו, מה את עושה, מה את עושה? למה אנחנו הולכים רחוק? אנחנו לקחנו את זה מבית אבא. אתה לא זוכר את אבא ואת אמא?
אתה לא זוכר את אימא עליה שלום שהייתה צובעת כל פסח, הייתה צובעת את הבית. ומחליפה... אז אתה לא זוכר שאימא הייתה עם בברשות מבריקה את החריצים של הבלטות? נכון, מה זה? זה דברים שהם השרישו בנו. עכשיו רק אגב, למה אנחנו עושים את זה? מה העניין? תשמע, מבדיצ'וב רבי עליו השלום, הוא אמר, רבי רבי יצחק מבדיצ'וב, הוא היה אוהב ישראל, הוא היה מלמד זכות על עם ישראל. יום אחד אומרים שהוא היה עובר, והוא היה רואה איך נשים מנקות את הבתים שלהם, והוא היה אומר, ריבונו של עולם, כמו שבעל תוקע ביום ראש השנה, הוא עושה כוונות, את התקיעות, הוא עושה כוונות, והוא בורא מלאכים גדולים מהתקיעות האלה. אז הוא אמר, יהיה רצון שהניקיון שבנות ישראל כל כך מקפידות, שיבראו מלאכים מהניקיון הזה שהן עושות ומהקפדות שהן עושות, יבראו מלאכים כמו שתוקעים בתקיעת שופר. זה דבר מדהים. כמה? זה לא דבר שמה בכך. כמה גדול התורח הזה. זה לא דבר שמה בכך. אי אפשר לבוא ולהגיד, או אני מתחיל את ה... אשתי כבר התחילה את הפסח כבר לפני חודשיים. לפני חודשיים כבר. הרבה לפני פורים, כשאנחנו עוד מדברים, אני אומר לך, אשתי כבר, הרבנית כבר התחילה. אבל ככל שזה הולך ומתקדם ומתקדם, זה נהיה... וואו. ברוך השם, זה נהיה אדיר. אבל בזכות נשים, קודם כל נשים, נשים צדקניות, זה הדחף הגדול. אבל יש עוד דבר אחד גדול. אנחנו רואים שבפסח יש הרבה מנהגים. אורז מותר לאכול בפסח. זה לא שאסור לאכול. עשה כל מיני מנהגים שנהגו לא לאכול אורז בפסח. קטניות מותר לאכול, אסור לאכול, מותר לאכול קטניות, זה לא חמץ. יש רק את המינים של הדגן שהם תופחים, שהם בגדר חמץ. חוץ מהם אין שום דבר אחר. אבל החמרנו חומוס, חמץ, כן, חומוס, חמץ, גם אני זוכר את סבתא עליה שלום, אמא של אמא. מאמי עליה שלום, היא לא הייתה אוכלת סוכר, היא לא הייתה אוכלת, היא לא הייתה שותה חלב. בואי אני אתן לך דוגמה, אחד מגדולי האשכנזים, הוא אמר כזה דבר נפלא. הוא אמר, אני מברך ומאחל לאחינו הספרדים חג פסח כשר ושמח. ולנו אשכנזים צום קל. ככה הוא אמר, נו, מה? חומרות וחומרות, אבל למה? מה זה צום קל? לא, אתה יודע, אצל, לדוגמה, אצל חב"ד, הם לא אוכלים שום דבר עם קליפה. כל פרי הם מורידים את הקליפה. אז מה אתה תגיד, זה סתם? זה לא סתם. כל החומרות האלה שנהיגו אותם למשך כל הדורות, אלה מנהגים שלמעשה, בזכות המנהגים האלה, אנחנו מטביעים בילדינו, אנחנו מטביעים בהם חותם, שאולי הם אפילו יצאו מהדרך איזה יום, אבל הם יזכרו, החותם הזה שיזכרו איך אמא, איך אבא, איך את ההשתדלות הגדולה הזאת שהם עשו בחגים. נו, ומה אנחנו באמת כשרואים את ענייני הגאולה? כתוב גם שבני ישראל נגאלו בזכות זה שלא שינו את שמם. שם העברי. נכון? לא שינו את הביגוד שלהם, הבגדים, הבגד העברי. וגם לא שינו את שפתם. נו, תגיד לי איפה מקום בתורה כתוב שאסור לדבר באנגלית ובצרפתית וביידיש, ובערבית, ובמרוקאית? שום מקום. איפה כתוב שצריך ללבוש שיש איזה בגד מסורתי יהודי? לא כתוב. איפה צריך שהשם שלי יהיה יעקב, או יצחק, או אברהם, שם עברי ולא שם מודרני? ג'וני למשל. כן, כשם מודרני. הרי זה מנהגים שאבותינו הקדושים השרישו בנו. אמת, אמת.
אבל בזכות זה נגאלו בני ישראל ומצרים. ובוא אני אגיד לך דבר שתמיד אני אומר אותו. אני זוכר כשאני הגעתי לאמריקה, הגעתי לפה עם אשתי הרבנית, הייתי פה בן 19, אחרי הנישואים שלנו, בן 20. נו, מה אני כבר יכול למכור לאנשים פה? מה אני כבר יודע למכור להם? מה אני יש לי להגיד להם בכלל? מה אני אגיד להם? בקושי, אני חושב שיש לי תשובה לשאלה. בקושי הייתי מדבר אנגלית, בקושי הייתי מדבר, אפילו שלמדתי באנגליה, אבל שם לא... גם הגמרא הייתה סך. כן, אבל איפה הייתי? בקושי מדבר אנגלית, הייתי אני בקושי... אני חושב שיש לי תשובה. כן. המטבח של הרבנית. המטבח של הרבנית. אני אמרתי, יום אחד ישבתי... השבת והחג אצל הרבנית. יום אחד ישבתי עם הרבנית. באמת, זו התשובה? כן, כן. עכשיו. ישבתי עם הרבנית ואמרתי לה, תגידי לי עכשיו, מה אני הולך לעשות פה עכשיו? אני פה בלוס אנג'לס, מה זה לוס אנג'לס? מלאך אבוד. גם אנחנו מלאכים אבודים פה בעיר הענקית הזאת. אמרתי לה, את יודעת מה? אבא שלי עליו השלום היה אומר, ארוחה אחת היא שווה 1,000 דרשות. באמת. וגם שמעתי את זה מרבי מאיר חמי עליו השלום, רבי מאיר אבו חצירה עליו השלום. שגם היה נוהג לרשע. שהיה עושה מלאבי מלכות של מאות ומאות ומאות של אנשים כל מוצאי שבת. והוא אומר, לפעמים, לא צריך לדבר את דברי תורה, לפעמים תביא, תזכיר לבן אדם את הילדות שלו. באופן. ואיך אתה מזכיר את ה... שולחן שבת. ואני ראיתי את זה כמה וכמה פעמים, אנשים באו אלינו לפה, פשוט מאוד, זה הגיע מתאילנד, זה הגיע מהונג קונג, זה הגיע מכל מיני טמבקטו, מכל מיני מקומות, חורים, נידחים. 20 שנה לא אכלו חמין. כבוד הרב, אתה לא תחזיר אותי בתשובה. אני אומר לו, אני מבטיח לך שהיום בשולחן אין דברי תורה. אין דברי תורה. היום יש רק אוכל. רק אוכל, אין דברי תורה, אין! בואו, בבקשה. בן אדם בא, אוכל, פתאום, וואו, זה השכינה של אמא שלי, הסלט הדבוכה של אמא שלי, לפני 30 שנה לא אכלתי אותה. כבוד הרב, אני יכול לבוא שבוע הבא, אבל שבוע הבא יהיה דברי תורה בשולחן. אני אבטר, אני אבוא, אני אבטר לך, תגיד דברי תורה. וככה באמת, אני לא אשכח שפעם אחת באנו לפה והיה אחד מהאנשים שהביא, אחד מהחברים שלו, והוא אומר לי, רבי יעקב, תדע לך, זה אחד הכופרים הכי גדולים שיש בעולם. כל רב שמגיע לפה, ללוס אנג'לס, אין מצב שהוא יכול, הוא יישב, הוא פשוט לא נותן לרב לדבר. פשוט לא נותן לרב לדבר. הוא כל מה שיגיד, הוא יבוא ויתווכח ויתווכח. טוב, מה עושים? אמרתי לו, תביא אותו לבית. אומר, רבי יעקב, זה ירוס את האווירה של השולחן וזה. תביא אותו לבית. אז הוא הגיע לבית. עשיתי קידוש, עשינו נטילת ידיים, וקמתי, אמרתי, מוריי ורבותיי, תדעו לכם, שהיום אין דברי תורה. היום יש רק אוכל טעים. אין דברי תורה, אנחנו רק נאכל, רק נשיר, וזהו זה. אז אותו חס ושלום, כופר, אומר, מה, אין דברי תורה בבית של הרב? אמרתי לו, כן, בבית של הרב פינטו, היום אין דברי תורה. פשוט, אין. טוב, אנחנו יושבים, אוכלים, ברוך השם הרבנית, הכינה מטעמים כיד המלך. ואז הוא אומר, כבוד הרב, דברי תורה, אמרתי לו, אין דברי תורה. אין דברי תורה. כבוד הרב, לשמוע אותך, אין. ועכשיו יוצא מצב שהוא משכנע אותי והוא רוצה שאני אגיד משהו. טוב, אז אני אומר, טוב, מאחר ואתה חוזר וחוזר ואתה... רוצה שאני אגיד משהו, אז אני אגיד משהו. והתחלתי לדבר, ואז איך שהתחלתי לדבר, הוא בא לשאול שאלה. אמרתי לו, לא, תשתוק. אתה לא יכול לשאול שאלות. אני לא רציתי לדבר. אתה הכרחת אותי לדבר. אז אני התחלתי לדבר רק בגללך. אז עכשיו, תבלום. אתה תקשיב לכל מילה שאני אומר, ותבלום את הפה. הייתי ככה, מחילה כבוד הרב, אתה יודע, ישראלים, מחילה כבוד הרב, בסדר.
אתה לא תשאל שום שאלה. וגם כשאתה תקום ללכת, אתה תקום ותצא ולא תשאל שום שאלה. טוב, בסדר. גמרתי לדבר, אני רואה שהוא רוצה, אמרתי... לך! פשוט! עכשיו מה קרה? עכשיו מה קרה? מה קרה? הבן אדם אחרי שבוע בא עוד הפעם. ואז הוא אומר, תשמע, אתה יודע, קרה לי משהו. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, פתאום אני רואה שאני מתחיל להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממני. אמרתי לו, מה היה? אמרתי לו, תקשיב. אתה הלכת לכל מקום, לא היית כלי לקבל. פשוט מאוד, לא היית כלי. למה? כי כולם היו מתווכחים איתך. כולם היו מתווכחים איתך. אז לא היית מסוגל לקבל שום דבר. היית כלי שטוח. אבל מה קרה? אני ידעתי שאתה כלי שטוח, שאי אפשר לתקן אותך. אין לך תקנה, אתה כלי אבוד. אבל אמרתי, הדרך היחידה שאני אגיד אין דברי תורה. ואתה תצטרך לשכנע אותי להגיד דברי תורה. ואני אגיד דברי תורה, אבל כשאתה תרצה לשאול שאלות, אני אבלום לך את הפה. אני לא אתן לך, אני, איך שאומרים, באיזשהו מקום יעשה את הסיר שלך טיפה מחבט. אז עכשיו אתה לא סיר, אתה מחבט. והוא חזר בתשובה, והוא נהיה אברך הבן אדם. וזה רק למה, לפעמים הזווית הראייה, כשאנחנו רואים את הדברים, לפעמים אין לנו את הסבלנות, אבל פה קצת לראות ולהבין שאפשר לשנות אדם, ופשוט. אני מתחבר למה שאתה אומר, כי היה לכם נציג מהקהילה שלכם שמגיע מהונג קונג לארץ ישראל, לאשדוד, לאכול את הבולט של הרבנית פינקו. כן. אני כן. לא אומר שמות. כן. הבחור הזה, שואלים אותו... בזה תעופה. בזה תעופה. למה אתה בא לארץ ישראל? יום אחד, מה? הגיע יום קום? אחד, נכון? לנדבג ואומר לה, מחר אני חוזר ללוס אנג'לס. כאילו, מה אתה עושה פה? אני באתי לאכול את הבולט של הרבנית פינטו. את הקציצות של הרבנית פינטו. כן. והיה לוקח מלון באשקלון כדי לבוא לאכול. כן, היה מקיף עולם. כדי לאכול ולחזור חזרת. זה מראה אדם, לך כמה אדם, שאדם יכול להתחבר. ואנחנו מדברים על אמריקאי, הוא בכלל לא קשור לספרדים. כן, עשינו לו בר מצווה בין 60. ברוך השם, ברוך השם. זה מקרב, זה נותן באמת... מדהים, מדהים. רבי יעקב, דיברתם באמת על עשרות טלפונים שאתם מקבלים ביום. איך זה להיות מרכז שבו כל סוגי הבעיות מגיעים לשולחנכם? מן הסתם זה לוקח אנרגיה, מן הסתם זה דורש חשיבה. אני היום שמעתי שיחה, וזו שיחה כבדה על עניינים ברומו של עולם בנושא רפואי, ואתם צריכים להיות מאוד מדויקים ומפוקסים על המקרים האלה. איך זה להיות... כתובת לכל עניין, אתם סוג של טיפול נמרץ לבעיות נפש, אתם סוג של טיפול נמרץ לבעיות פיננסיות של אנשים, אתם סוג של טיפול נמרץ לייעוץ לזוגות שרוצים להתחתן, או שום בית, או כל מיני. איך זה, איך יש לכם את הכוחות להתמודד עם כל הסוגיות האלה? סייעתא דשמיא. זה פשוט, סייעתא דשמיא. זה שוחק, זה מתיש, זה מעניין. קודם כל זה סייעתא דשמיא, ובאמת, זה לא יום יומיים, זה שנים. כשהבן אדם, או האיש, או האישה, או הילד, או הבחור, או הבחורה, כשהם באים, קודם כל אני שם בליבי איך אני יכול לעזור. איך אני יכול להיות... אני שמעתי שיחה שלכם, אתם נותנים כל כולכם. אני צריך לשים את עצמי שמה. אני לא שם את עצמי בחצי או בשלושת רבעי. או כולי שמה, או אני לא שמה. אתם גם מלווים אנשים לאורך שנים. שנים. כן, וברוך השם רואים את התוצאות. יש אנשים שמתקשרים אליי מארץ ישראל כבר שנים, ואני הולך אחריהם ועושה את כל ההשתדלות. אני לא פסיכולוג, לא פסיכיאטר, אין לי שום תעודה, לא לפסיכולוג, לא פסיכיאטר, אני גם לא רוצה להיות פסיכיאטר. ולא רוצה להיות פסיכיאטר, אבל כמובן שאני... אני מייעץ ומנסה להשתדל לייעץ בדרך התורה כמובן, אבל כמובן שאם צריך טיפול, אני אומר,
כן, צריך טיפול וללכת, להיות משולב. טיפול רוחני וטיפול גשמי, זה הולך בשילוב. יש לי סכרת, אז אני יכול עכשיו לקום ולהגיד, אין לי סכרת? אז אני אוכל עוגות? אז אני אוכל עוגות, אני אהנה, נכון, אבל אני אמצא את עצמי בער השיש בגיל מוקדם. באדם יש לו... כן, יש באדם יש לו לחץ דם. הוא יכול להגיד להתכחש בזה שיש לו לחץ דם? אז אתה לוקח כדורים של לחץ דם, אתה לא יכול להתכחש. אז באדם יש לו בעיית נפש. הוא לא יכול להתכחש לבעיית נפש שיש לו. אם באדם יקום ויתכחש לכל הבעיות שלו, אז באמת, בסופו של דבר, הוא יקצר את חייו, והוא יגיע להר השיש מוקדם מאוד. בדיוק. רבי יעקב, אנחנו רוצים שתברכו את הקהילה שלנו, וזאת הברכה, שהיא בעצם גם קהילה שלכם, כי זה אותו מעגל שתומך באנשי משפחת פינטו, ולא משנה איפה, ניו יורק, קנדה, בכל מקום, ברוך השם. אתה אומר, פינטו, ברוך השם. וכמובן, תברכו גם את הקהילה שלכם, פינטו סנטר, שהם גם חלק מהפייסבוק שלי וממעגל העוקבים שלי, ואני רואה את זה. קודם כל, אני רוצה... את שתי הקהילות... קודם כל, אני רוצה לברך... קודם כל אני רוצה לברך את חיילי צה"ל, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם ויציל אותם. לא לשכוח אבא עליו השלום כמה וכמה היה אוהב את ה... אני זוכר, אני לא אשכח, זה דבר שאני לא יכול לשכוח. את השוטרים, את החיילים, כולם. שוטרים או חיילים שנכנסים, לא משנה כמה אנשים היו עומדים בתור, אבא היה נותן הוראה. חייל נכנס ראשון, ולא רק זה שהוא נכנס ראשון, הוא היה דואג שאימא, עליה השלום הרבנית, תגיש לו אוכל. אמת. ואחרי זה אבא היה נותן לו כסף. אמת. אני לא אשכח את זה, אני זוכר, זה דברים שראינו אותם בפועל. אמת. אז קודם כל חיילי צה"ל, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם ויציל אמן. אותם. ויבטל מעליהם כל גזרות קשות ורעות. אמן. וירצון שכל חייל וחיילת... יחזרו לביתם בריאים ושלמים, זה דבר חשוב שהם מגינים עלינו. אמן. הם גם מגינים עלינו בזה שאנחנו יושבים פה בחוץ על הארץ, שהקדוש ברוך הוא ישמור אותם, יבטל מעליהם כל גזרות קשות ורעות, יברך את כל עם ישראל בכללות, שיהיה לנו ביד השם חג פסח כשר ושמח, חג של גאולה אמיתית, וכמובן, כמובן, ברך את הקהילה היקרה, וזאת הברכה, שזאת קהילה שרבי דניאל הצדיק, אחי היקר, שהוא... הקטן. לא, זה קטן, גדול אתה, איזה קטן, הגדול אתה, שאתה מזכה הרבים. אולי אתה אפילו לא מבין מה זה... מה אתה עושה לאנשים כשאתה מתקשר בשתיים בבוקר ומראים את הסרטונים שלך לאוויר? בשתיים, במקומות נידחים, במקומות נידחים, אני אומר, ריבונו של עולם, מה הוא עושה שם? זה מסירות נפש. ושמענו תוצאות, שמענו ניסים ונפלאות, שמענו מאנשים, לא ממך, מאנשים שמתקשרים ומספרים, וואו, זה רבי דניאל עשה לי, ורבי דניאל בזכותו, בזכותו, בזכותו. וכמובן, וכמובן שנתפלל על הקהילה שלנו, הקדושה, הפינטו סנטר. אמן. שהם אנשים אהובים, צדיקים. אמת. אנשים שאוהבים חסד, אוהבים אמת. הרבה חסד, וממש דבוקים בחסד, והם דבוקים רואים את זה. דבוקים בחסד, הם אוהבים... הם ומשפחות. כל פעם שפונים אליהם בעניינים של חסדים, הם הראשונים שקופצים לסירה. וזה ראינו בנתיבי חיים ומשה, וזה ראינו... בכל החגים, בדרעינו, בכל עניין, בכל פעולה, אז בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם הרבה כוח, וייתן להם בריאות, וייתן להם את השם, שיזכו לגדל את הילדים שלהם ביראת שמיים, באהבת התורה, ואני רוצה לסיים פה בסיפור קטן, אם אפשר. אני רוצה לתת לכם את הבמה גם לעניין הרוחני, כי חשבתי שנעשה את הפיניש לשיחה שלנו ונעבור לדבר התורה, ודווקא הייתי רוצה להתמקד על העניין של הילדים בפסח, כי דיברתם השבוע בשיעור בבוקר על החשיבות של לתת לילדים לישון בצהריים, נכון? כן. כדי שיהיו ערים בלילה. שיהיו ערנים בלילה, ודאי שיהיו ערנים, שלא ירדו. וכן הייתי רוצה לשמוע. קודם כל, כל אבא ואימא
צריכים לזכור שכל מה שהם עושים, אני סיפרתי סיפור, אתה יודע מה, אני אלך לסיפור אחר ופה, שזה ייתן תמונה להכל. סיפרתי סיפור לפני שבועיים פה בבית מדרש, על איזה אבא, שאותו אבא לא היה אדם חכם גדול. האבא הזה כל יום היה חוזר מהעבודה תשוש. היה עובד בבניין, היה עובד קשה, לא יודע מה היה עובד, אבל עבודה קשה, עבודה פיזית. היה מגיע לבית, היה לו כמובן ספריית קודש מכל הספרים שיש. היה הולך להתקלח והיה חוזר על זה לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש פעמים, שהוא חוזר, שהוא עייף, שהוא תשוש, שהוא גמור. ואז היה קם ואומר לאשתו הרבנית, אני, וכולם ישמעו שאומר, אני עכשיו הולך לבית המדרש, אני הולך ללמוד, הולך ללמוד גמרא. ואז הוא לוקח את הגמרא, הגמרות החתנים, זה הגמרות הגדולות, הענקיות, כל גמרא שוקלת 6-7 קילו. מראים את הגמרא הזאת הכבדה והולך לבית המדרש, מגיע לבית המדרש, ואני מבקש הרבי, אני את הספר. מגיע לבית המדרש, הוא היה מגיע ראשון כדי לשבת על יד הרב. הרב יושב בראש השולחן, והוא יושב לצידו של הרב. ונו, הרב פותח את הגמרא, וכל האברכים, בעלי בתים שבאים ללמוד, בן אדם פשוט מאוד ככה, הוא יושב, ואז מוריד את הראש, ונרדם שעה, שעה וחצי, שעתיים, כל זמן שהשיעור היה נערך, הוא היה נרדם. ככה חודש, חודשיים, שנה, הרב, הוא אומר לו, תשמע, יש לי שאלה לשאול אותך, אני לא מבין. אתה מגיע לפה, אתה מגיע כל יום לשיעור, כל יום, אני רואה, אתה מקפיד, מביא את הגמרא, אתה לא מניח אותה פה, אתה מביא אותה כל יום, 6 קילו גמרא. אתה הולך וחוזר ואתה, מה זה? מה הסיפור שלך? אתה בא נרדם, גם נוחר לנו באמצע השיעור. הוא אומר לו, תשמע, כבוד הרב, אפילו אם לא הייתי יושן והייתי ער, לא, אני לא מבין מה שאתה אומר בכלל. אני לא מבין כלום, הראש שלי גמרא לא תופס. כלום. אם אני כבר רוצה לעשות משהו, אני קורא תהילים. הראש שלי לא תופס גמרא. אני לא בנוי ללמוד גמרא. אבל אני עושה דבר, אני מראה לילדים שלי כמה אני אוהב את התורה. אני מראה להם כמה אני אוהב את התורה. אני מטביע, אני מראה להם, אני אומר להם, אני הולך ללמוד תורה. הם לא יודעים שאני הולך לישון. אני מגיע לבית מדרש. אני נרדם שעתיים כי אני עייף. אבל זה, התורה במרכז הבית. זה, אולי אנחנו לא נשים לב לדבר הזה, אבל זה דבר שהוא מטביע, זה חותם לילדים, שהם אפילו אם יתעקמו באיזשהו שלב, אבל באיזשהו מקום הם יחזרו למקור. אפשר להשליך את זה גם על הפסח, שבעצם אנחנו נותנים להם את ההבנה שאנחנו היינו שם, כן, היינו שם. אסור להתלונן. העבדים היינו. אסור להתלונן. אנחנו מבזבזים הרבה כסף ועובדים קשה, אבל הורים שמתלוננים על העבודה הקשה, הורים שמתלוננים על זה שבזבזו הרבה כסף, זה דבר שלילי ביותר לחינוך הילדים. למה? למה? כי מה הילד מקבל? שלילי. שלילי. פסח, צריך לנקות, צריך לעבוד, צריך לבזבז הרבה כסף. אדרבה, ההפך. אנחנו מנקים, אנחנו משתדלים, ואנחנו עושים את זה בשביל להיות. זה עם ישראל, זה חלק מאיתנו. אנחנו יודעים שישראל בכורי עשה את זה, כי הבכור הוא עצמאי והוא בעל חוזק ותוקף, ולא בכדי יעקב אבינו, שמחה רבי יעקב, יעקב אבינו, התעקש לקחת את הבכורה מעשיו, כי הוא לא הסתכל על עצמו, הוא הסתכל לדורות, איך עם ישראל לדורות התמודד עם כל הקושי של ניקיונות הפסח. ישראל, בני בכורי, אתה עצמאי, אתה לא נאחז באחים שלך. בדיוק. הניקיון זה לא רק הניקיון, עכשיו פסח זה גם, זה לא היום בלילה אנחנו נעשה בדיקת חמץ בעזרת השם, אנחנו לא עושים רק, הבית נקי כבר, אין בו שום חמץ, הבית כבר נקי, אין, מה? אלא יש עניין של בדיקת החמץ שבתוכנו, כל אחד יבדוק איזה מידה שהוא רוצה
פשוט, מידה, ואז אפשר לתקן, אפשר לתקן, אפשר להגיע להכל. ו... רב יעקב, אנחנו צוללים לחידוש, הנה עכשיו אני רוצה לשמוע את זה שוב. מה הקשר של אדם הראשון ומצות? דיברנו על זה אתמול. אני רוצה שהחברים בבזות הברכה ישמעו את זה. כן. איך קשור אדם הראשון שקדם לסיפור יציאת מצרים, מצא, פסח, מצה ומאור, כן, אנחנו כן. מחויבים לזכור כן. פסח, מצה, אז איך קשור אדם? קודם כל יש מחלוקת בגמרא, יש מחלוקת בגמרא מה היה עץ הדעת. אני מתעורר, אתה אומר אדם הראשון. כן, אני... יש מחלוקת בגמרא מה היה עץ הדעת, מה הוא היה? יש אומרים עץ תאנה, יש אומרים תפוח, יש אומרים חיטה, יש מחלוקת. למעשה הבן איש חי, ענבים, כן, הבן איש חי למעשה הוא מתאר את זה, הוא עונה בתשובה מאוד פשוטה, הוא אומר, כן, עץ הדעת זה היה תאנה, זה היה חיטה, זה היה... 70 פנים לתורה. תפוח, זה היה הכל. זה היה כמו מן, טעמו כמן, המן הייתה אוכל אותו כמו, אז הוא אמר שם, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, כולם צודקים. פשוט מאוד, כולם צודקים וזהו זה. יש אבל עניין יותר יסודי ועניין יותר פנימי. הרי מה קרה? כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא ברא את האדם ביום שישי. הרבה חושבים שלמעשה הוא ברא את האדם ביום שישי, ובאותו יום שישי הוא הפיל עליו תרדמה וברא את חווה. אבל זה לא ככה היה בדיוק. למעשה, הרבה מהמפרשים אומרים שלשבת שאחרי זה, הקדוש ברוך הוא למעשה ירדים את הדם, ועשה לו את הניתוח ביום שבת, שבוע אחרי זה. ואז למעשה, הקדוש ברוך הוא ברא את חווה. וכמובן אנחנו יודעים את הסיפור של הנחש, שהנחש הוא הסית את חווה, ובא הנחש אצל חווה ואמר לה, הרי את יודעת שהקדוש ברוך הוא אמר לכם, כמו שאדם הזהיר אותך, לא לנגוע בעץ הדעת, כי אם תגיעו בעץ הדעת, אז אתם יכולים להיות כאלוהים, חס ושלום. אז הוא אמר, תשמעי, זה לא נכון, ואז הוא דחף אותה לשם, והיא נפלה והיא נגעה בעץ, ובאמת היא ראתה שלא קרה כלום. אבל באמת רבותינו הקדושים אומרים דבר נפלא, יסוד גדול, שלמעשה עץ הדעת זה היה עץ הדעת, שזה כמו, זה של שיבולת שואה, שיבולת חיטה, שואה, חיטה. המבנה של החיטה. המבנה של החיטה. אז עץ הדעת זה היה המבנה של החיטה שהיה הולך לשתי חלקים. חלק אחד זה היה עץ החיים וחלק אחד זה היה עץ הדעת. עכשיו מצד אחד היה עץ החיים, שזה לחיות לעולמי עד, והצד השני זה היה חיטה, שזה היה חמץ. לכן זה דבר מאוד מעניין שכל העניין של חמץ בפסח אסור במשהו, אסור אפילו לראות אותו. אנחנו במהלך השנה שאומרים לא לזרוק, לחם אסור לשרוף, לחם אסור לזרוק, לחם מביא סימן לעניות אם זורקים אותו, אבל פה בפסח תצרוף אותו. בא לי ראה, בא לי מצא, אסור שיהיה ואסור לך לראות אותו אפילו. החימוץ, למה? כי משיבולת של עץ הדעת יצא חמץ, שזה יצא רע. אז בואו גם השם נלך לצד ציבור של אדם בעבודת השם. אז אנחנו עכשיו נלך לצד עבודת השם של עץ החיים, שנזכה כולנו להיכנס לעץ החיים, גן עדן. בגאולה שלמה, אמן, אמן, אמן ואמן, תודה רבה.